שלום לכולם, כאן אבי מטיפים למשתמשי אפל, ובווידאו הזה אני רוצה לעבור על המחוות והניווט הכללי במכשירי Face ID, זאת אומרת אייפון 10 ומעלה, ממש כמו מדריך למשתמש. אני יודע שרובכם מכירים את המחוות האלה, אבל יש הרבה משתמשים שמשדרגים רק עכשיו מאייפון 6, 7 או 8 לאייפון עם Face ID, ומתברר שעד היום לא היה לי וידאו בנושא. אז בואו נחיל. אז הדבר הראשון שנעשה זה נפתח את האייפון שלנו. כאשר הוא פתוח בעזרת Face ID או הקשת קוד הגישה, החליקו למעלה כדי להיכנס למכשיר. בעזרת מחווה זו תוכלו גם לצאת מכל אפליקציה בקלות מכל מקום. כדי להציג את כל האפליקציות שכרגע פתוחות, החליקו מלמטה למעלה והשאירו את האצבע מספר שניות עד שתראו את התפריט הזה. כאן ניתן בקלות לנווט בין אפליקציות שונות וגם לסגור אותן. אז כדי לסגור אפליקציה, כמו למשל את הגדרות, אני פשוט יחליק את החלון של אפליקציית הגדרות למעלה. וכדי להיכנס לאפליקציה מסוימת כאן, ניתן לדפדף על ידי החלקה לצדדים, או פשוט ללחוץ על אחת, למשל על שעון. כדי לצאת, שוב, נחליק מלמטה למעלה. יש עוד דרך שבה ניתן לעבור בין אפליקציות, פשוט תחליקו הצידה בחלק התחתון של המסך כדי לעבור לאפליקציה האחרונה שבה השתמשתם. ניתן לעבור בקלות אחורה וקדימה לשימוש יותר מהיר וגישה יותר נוחה. למי שרוצה להשתמש במכשיר עם יד אחת בנוחות, ניתן להחליק מטה מהחלק התחתון של המסך כדי להפעיל את גישה קלה. זה פשוט יוריד את החלק העליון של המסך לחצי התחתון, מה שיאפשר גישה קלה. כדי להפעיל את גישה קלה, כנסו להגדרות, נגישות, מגע. כדי לפתוח את מרכז הבקרה, החליקו מטה מהחלק העליון השמאלי של המסך. כמובן מי שמשתמש באנגלית במכשיר, אז זה בצד השני. כאן תוכלו בקלות לשנות הגדרות כמו מצב קהה, Wi-Fi, Bluetooth וכו'. כדי להציג את ההתראות שלכם, החליקו למטה מהחלק העליון האמצעי או הימיני של המסך. כאן תוכלו לראות את כל ההתראות שפספסתם במהלך היום. כדי להפעיל את סירי, ניתן כמובן להגיד "Hey Siri", אבל מי שלחץ על כפתור הצד לחיצה מושכת גם יוכל להפעיל אותה. כדי לבצע צילום מסך, נחצו על כפתור הצד וכפתור הגברת הקול בו זמנית. אחרי שהטלפון צילם את המסך, יופיע לכם תצוגה מקדימה בתחתית המסך. ניתן ללחוץ על זה כדי לערוך, לשתף או למחוק. אם נחליק הצידה, זה ישמור את התמונה בגלרת התמונות. וכדי לכבות את המכשיר, לחצו בו זמנית לחיצה ממושכת על כפתור הצד וכפתור הגברת או הנמכת הקול. כן, כל אחד מהם יאפשר את זה. וזהו, אלה הם המחוות שיאפשרו לכם לשלוט בניווט הבסיסי של אייפון עם Face ID. תהנו? אם אהבתם אני אשמח ללייק, וכמובן לא לשכוח לעקוב. אז עד הוידאו הבא.